כעס זה דבר מסוכן, אסר כל הכועס, כל מיני גיהנום שונטים בו. ברגע שאדם כועס כמו שעבד עבודה זרה, אז אדם שהוא גם מחזיק ספר תורה ועובד עבודה זרה, זה בעיה, זה תובד בשרץ בידו. אדם צריך לעבוד על עצמו על מידת הכעס. אדם צריך לעבוד על עצמו על מידת הכעס. מידת הכעס זה מידה מסוכנת ביותר. ואסר כעס מלבבך. אנשים חושבים, אני עכשיו מישהו פוגע במישהו, ואדם אומר, אני לא כועס. לא, אתה כן כועס. בלב אתה כועס, נקרא כן כועס. זה שאתה לא שובר או מקלל לא רב, זה לא אומר שאתה לא כועס. אם אתה בפנים פגוע וכועס ורק אתה בולם את עצמך, זה לא נקרא שלא כעסת, כן כעסת. העניין שפגעו בך, וזה כמו אדם שלוקח לפיד, זורק אותו באש, במים, איך שהלפיד נוגע במים הוא מתחבא. זה נקרא, פגעו בך, זרקו עליך אש, לא שאתה בוער באש עכשיו ואתה כועס רק אתה בולם, לא. זה מתחבא, אתה לא כועס. לא לכעוס הפירוש, לא לכעוס בפנים גם. לא שאתה לא צועק ולא מקלל, לא לכעוס, גם לא לכעוס בפנים. זה דבר שהוא קשה, צריך לעבוד על זה עבודה קשה. כי העולם מתרגל שהכל זה בייסטינג. מישהו אמר לך מילה, מיד אתה עונה. מישהו פגע בך, כי אנשים חושבים שזה דרך העולם. שמי שאמר משהו מיד אני צריך לענות, לא. תחכה. אולי אתה צריך לענות, אולי אתה לא צריך לענות, אולי זה לא טוב לענות, אולי זה כן לענות. זה שהדחף שלך והתרגלנו שהכל, מה שאומרים מיד עונים, זה לא נכון. לא כל מה שקורה בעולם זה נכון, וכן קוראים לעולם הזה עולם השקר, כי הרבה דברים הם לא נכונים, ורק חינכו אותנו והעולם התחנך שזה אמת. אבל זה שקר, זה לא אין אמת, אדם שמיד עונה תשובה זה לא נכון. תשמע, תחשוב, יש דברים שזריזות חצי מזל, ויש דברים שהפזיזות היא מסוכנת והיא הורסת. אז תדע מתי כן לענות, תדע מה לא לענות, תדע איפה לענות, תדע שלא תמיד אתה צריך להיפגע, אתה לא יכול לדעת מה השני באיזה מצב נמצא, אתה לא צריך תמיד לחשוב לדון את השני לכף חובה, דיברת עם אדם, פתאום הוא יקר איתך, מי יודע אולי עכשיו, הודיעו לו שאין לו מה לאכול, הודיעו לו שהפסיד את הבית שלו, הודיעו לו שקרה לו איזה אסון, אתה לא יכול לדון שום אדם. אדם, כמו שאמרנו, רבי יצחק היה צדיק גדול לפני 80 שנה, שהוא עשה את הדבר של תעני דיבור. וממנו התחיל תענית דיבור. אנחנו אומרים, תעשו תענית שיפוט, לא לשפוט אנשים. כמו שתענית דיבור, כמו שתענית אוכל, תענית לא לשפוט אנשים. תפסיק לשפוט זה וזה וזה וזה. תפסיק לשפוט אנשים. תפסיק לשפוט אנשים, אתה לא יודע מה שאתה שופט ואומר על אנשים, אם זה מגיע לו, לא מגיע לו, אתה לא יודע מה הוא עובר, אתה לא יודע מה קורה איתו, אתה לא יודע מה, אתה לא יודע מה אתה שופט אנשים. רק הקדוש ברוך הוא יכול לשפוט. חוץ מהקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול לשפוט. מה שאתה רוצה לשפוט אנשים, זה בעיה שלך.